יאללה חבר'ה, טורניר פיפה. מי שמנצח קבל מסע שוודי בשכמות. אין מצב שאני נוגע בך בחיים, אתה הולך לקבל בראש עכשיו. וואלה חן, שמעתי, יש לך ידיים פנקות. מפנקות בגולים, נשמה. שחק, שחק. עובר אחד, עובר שניים. איזה גול, 3-0. בוא חן, פירקת לי את הצורה. תכין, תכין את הידיים, נשמה. בדיוק, הכתפיים תפוסות לי חזק. הבא לזור. נק. נק. הביתה. אה, די, אני לא יכול להמשיך ככה, יאללה, אני פורש. עכשיו, כל הטוב עוד לפנינו. חובבנים. נכתוען אתה. טים פיינסט ופיצה, את הרכב מנצח. רעבים לעונה מדהימה? יש לנו את כל התוספות בשבילכם. חבילות הגיימינג של פיצה עד ופיינסט. עכשיו בעמוד הנחיתה. טוב מאוד, טוב מאוד. איזה תרגיל של הסבא מריל.